όλοι χάζανε. Και βάλω αυτή την οντρικότ. שעון זה בבינון בימי כיפור, סבבה? כולם שלכם את החצי שעה 45 בראש, תספרו ככה. במקום ראשון סלש, יש קבוצות שיגיעו יותר מאוחר, לגרים, מדבקות, בלגן, תתחיל לנסוע, תשכחו. יאללה! הוא גר בטרלנד. מקום שני הגיע אלינו בשום מקום והפתיע את כולנו בשלושה טריקים ברצף של נולי פליפ, נולי איל פליפ ובקסליט פליפ, וזה הולך לרומא. ומקום ראשון ואחרון הגיע אלינו גם לא רחוק מחיפה, מטבעון, הבאנו ארצי, הבאנו בקסליט מלו, ובכלל ירים פה את האווירה, ותודה שהוא הגיע, בבקשה להתחתן.